אהלן, בואו נדבר על הסדר הסטטוס קוו. בואו ננסה להבין קודם כל מה משמעות המילים סטטוס קוו. סטטוס קוו, הפרשנות של המילה היא מצב שלא משתנה, מצב קבוע, מצב שאין בו שינוי. הסדר זה מערכת כללים שאין להם מעמד של חוק, כלומר שהם לא נחקקו על ידי הכנסת, אלא למעשה הם כללים שנקבעו על ידי הממשלה, והממשלה מנהלת את המדינה לפי הכללים האלה, למרות שהם לא חוק. אילו סעיפים כלולים בהסדר? נון, נישואים וגירושים. תחום הנישואים והגירושים לפי הסדר הסטטוס קוו נמצא בבלעדיות של הרבנות הראשית. כמובן זה הפך כבר לחוק, חוק בתי דין רבניים, אבל התחיל בתוך הסדר. שין, שבת. כל מוסדות המדינה סגורים ביום שבת. הכנסת, הממשלה, משרדי המס, הכל סגור ביום שבת. יום השבתון של מדינת ישראל, גם זה הפך לחוק, חוק שעות עבודה ומנוחה, אבל התחיל בתור הסדר. כף, כשרות. במוסדות הממלכתיים בישראל יש שמירת כשרות. הכוונה שבבית המשפט, במזנון של בית המשפט, במזנון הכנסת, בבתי הספר, מוכרים רק אוכל כשר לפי היהדות. וחינוך. החינוך הדתי הוא חינוך עצמאי. בעצם בישראל יש 4 מערכות חינוך, 2 מהן היא מערכת החינוך הכללית, ומערכת החינוך הדתית והחרדית, שלמעשה עובדות בצורה עצמאית ומחנכות לפי תפיסת עולמן. נמשיך ונשאל למה ההסדר חשוב, מה חשוב בהסדר הסטטוס קוו. אז למעשה 4 הכללים מאפשרים לחילונים ולדתיים יהודים לחיות יחד במדינה, למרות שיש ביניהם הבדלים מהותיים בשגרת החיים. ניתן דוגמה, למשל, ההסדר יצר מערכות חינוך נפרדות שמאפשרות לחינוך החילוני לעבוד לפי הדברים שהוא חושב שחשוב לחנך לפיהן, ולחינוך הדתי שרוצה ללמד תכנים אחרים, כמו למשל לשלב תפילה בתוך מערכת החינוך, או ללמד תורה ודברים נוספים. אז יש לנו מערכות חינוך נפרדות, וכך חילונים ודתיים יכולים לחיות יחד במדינה. בנוסף, כולם מסכימים להתחתן ברבנות. כלומר, יש כאן הסכמה או פשרה מצד הציבור החילוני, אפשר לומר, שאומר אני מוכן להתפשר ולהתחתן ברבנות ולקיים חתונה יהודית דתית. שאלה האחרונה שנשאל זה למה הסדר ולא חוק? אם זה כל כך חשוב, למה לא לעשות חוק? והתשובה היא שבהסדר אפשר לעשות שינויים בלי צורך בחקיקה, שזה יותר קשה לשנות, ולהתאים את ההסדר או את הכללים לתקופות המשתנות. ניתן דוגמה, למשל, התחבורה הציבורית שיצאה מתוך ההסדר במהלך השנים, ולכן יש לנו הרבה מאוד ערים בישראל היום שיש תחבורה ציבורית בשבת. תמיד הייתה באילת ובחיפה, אבל היום אפשר למצוא תחבורה ציבורית בשבת גם בהרצליה וברעננה ובכפר סבא ובערים אחרות. עוד דבר זו הוצאה של הטלוויזיה מההסדר. פעם לא הייתה טלוויזיה בשבת, אבל בשנות ה-80 היה לחץ ציבורי, והטלוויזיה וגם הרדיו יצאו מההסדר, ולכן יש לנו שידורי טלוויזיה בשבת. עד כאן התרגול של הסדר הסטטוס קוו. אם אתם לא זוכרים מה שאמרתי, אז תחזרו אחורה ותראו שוב. יאללה, להתראות וברכות.